האמת באשר היא, ללא הדבר. אז אנחנו שנייה, בשביל הפרוטוקול, אנחנו בספר התלויים, בחלק הראשון, בעמוד 304. חיפוש האמת באשר היא, ללא העדפת צד אחד, ללא העדפת צד אחד, יותר מאשר צד אחר. כן, מה זה אומר? זה פרק עמוק, גם תראי לי איזה פרק ברכה, פרק ארוך ארוך, יחסית. זה הולך לכסח באופן רציני את הבני אדם, הלאה, את השקר. חיפוש האמת באשר היא, ללא העדפת צד אחד יותר מאשר צד אחר. אני בא עם האום. זה צריך להבין את זה ממש. ממש. לא רק את זה, את הכל צריך להבין ממש. לא, אבל זה כאילו... ברור, זה מפתח רציני. ממש, אני מרגישה שזה... אולי זה מדבר. כן, והעניין, זה הזיכוך. והעניין הוא, תקרא. והעניין הוא, כי האדם מחפש את האמת בהרבה נושאים. והאדם מתפלל למה הוא לא מוצא אותה. והסיבה לכך, היא משום שהאדם מצד אחד מחפש את האמת, אך מצד שני, אבל מצד שני, הוא גם מחפש את השקר. וכאשר האדם מחפש את האמת בדרך של שקר, הוא כמובן לא ימצא את האמת. ואף על פי כן, בסופו של דבר, גם הוא ימצא את האמת בכל מקרה. אבל זה רק אחרי הרבה זמן בסדר רב הדרך. תסביר. נו, תסביר יד. מההתחלה, תסביר. אוקיי. פשוט לעבור על הטקסט עוד פעם ולהסביר אותו. והעניין הוא כי אדם... לא צריך לקרוא, אפילו לא יכולה להסביר אותו. מה שאני מבינה פה, שבעצם רוב בני אדם, אני מחפש את האמת בהרבה נושאים. אני רוצה לדעת מה האמת פה, מה האמת שם. ואדם מתפלא למה הוא לא מוצא אותה. ואני מתפלאת למה אני לא מגיע לאמת. לא, אני מחפשת את האמת, למה אני לא מוצאת אותה, נכון? והסיבה לכך היא משום שאדם מצד אחד מחפש את האמת, ומצד שני הוא גם מחפש את השקר. כאשר האדם מחפש את האמת בדרך של שקר, אז זאת אומרת, הוא גם מחפש את האמת, אבל הוא גם אדם משקר קצת. תמיד, עד שאתה לא מגיע למוחלט. זה המצב שלי. אתה בשניהם. אני יודע, לא רק שלך, של כולם. אבל רגע, אבל... מה שאתה אומר פה, שמה שלא יהיה, גם אם הוא יחפש את האמת בדרך של שקר, רגע, לפני כן, חכי, אל תקפצי, כי אני רק משפט, וכאשר האדם מחפש את האמת בדרך של שקר, אל דלגי, יש כל משפט לא לדלג עליו. וכאשר האדם, נסבירי את זה. כאשר האדם מחפש את האמת בדרך של שקר, הוא כמובן לא ימצא את האמת. כי הוא משקרן, איך אתה רוצה להבין את האמת אם אתה משקר? כן, אבל בכל שקר יש אמת ובכל אמת יש שקר. אני לא אוהב את המשפטים האלה, תעשה טובה. כאילו, אתה כאילו אומר את משפט בפן מוחלט. רגע, אני אסביר כבר. אתה בטוח שבכל אמת יש שקר ובכל שקר יש אמת, אתה בטוח בזה? לא, אז אל תגיד דברים שאתה לא בטוח בהם. אל תסביר לי, אתה בטוח שזה נכון? איך אתה בטוח שזה נכון? מה אתה בכלל חושב אם אתה בטוח? אתה לא בטוח בשום דבר. אני לא תגיד דברים... רגע, אין שאלה. קודם כל, אל תגיד דברים שאתה לא בטוח בהם, כי אם אתה בטוח בהם. לא אכפת לי מה אתה רוצה להגיד בכלל. לא משנה באיזה נושא, באיזה עניין. אל תגיד שאתה משהו באופן מוחלט, אם אתה לא בטוח בו. אבל מה שאמרתי לא מוחלט. לא אכפת לי מה אמרת. כשאתה אמרת את זה, זה השתמע, שאמרת את זה כאקסיומה. כל אמת יש שקר, כל שקר יש אמת. אי אפשר, אני לא מסוגל להכיל דברים כאלה, זה משבש אותי. כי אני פשוט לא, אני מראש לא מתייחס בכלל למה שאתה אומר, אני אומר, עצם יש לומר את זה בביטחון, זה כבר שקר. חבל, קודם כל שאני לימד לא לשקר את הבסיס. אז אל תגיד דברים, שאתה לא בטוח בהם, זה מה שאנחנו מסבירים עכשיו. אולי יש בכל אמת שקר ובכל שקר יש אמת. אולי, אז... אז אני אומר, בגלל שכשאנחנו חותרים... עד שלא תדע מה האמת, לא תדע אם בכל אמת יש שקר. אז גם החיפוש האמיתי הוא חיפוש שקרי באיזשהו נקודה. נכון, חיפוש האמת פירושו לשקר, וגם על זה יש פרק בספר. למה מי שיחפש את האמת הוא בעצם יוצר שקר? לחפש את האמת פירושו לשקר. ושאני אומר, כי כל שאלה היא שקרית. כל שאלה היא שקרית, כל דבר שאתה בטזה. למה זה יש פרק שמסביר למה כל השאלות הן שקריות, אבל למה גם כל התשובות הן שקריות? לא רק כל השאלות שקריות. עד שמגיע למוחלט? גם, אולי. אולי. כן. אתה לא יודע, תגיד אולי, יפה. אולי. אז מה אמרנו? ואף על פי כן, נו, תסבירי את. וכאשר האדם... רגע, ואף על פי כן, בסופו של דבר... ואף על פי כן, בסופו של דבר, גם הוא ימצא את האמת בכל מקרה, אבל זה רק אחרי הרבה סבל, הרבה זמן וסבל רב בדרך. זאת אומרת, מה שאתה אומר... מה זה אומר? זה אומר שבעצם, גם אדם שבעצם מחפש את האמת בדרך שקרית, הוא בעצם יגיע לאמת בכל מקרה, אבל ייקח לו הרבה הרבה זמן והרבה סבל בדרך. זה כאילו הבשורה הטובה. שבן אדם לא יחשוב
שהוא אומר, אם אני מחפש את האמת בדרך של שקר, אז אני לעולם לא אגיע לאמת. אז הוא אומר, אל תדאג, בסוף גם אתה תגיע לאמת, אבל זה ייקח לך הרבה יותר לסבול בדרך. יש בזה בשורה טובה, בשורה טובה שבסוף תמצא, בשורה רעי שאתה תסבול יותר בדרך. רגע, איזה דרך?